מה הייתה דאגתו הרוחנית ויצר לו חשש שמה הוא יהרוג אחרים. מובן או לא מובן? כן. לא מובן. כן, מהירה. לא מובן. ויירא הוא מפחד בשבילו, ויצר, הוא בטוח שהוא הולך להרוג, וזה נותן לו צרה, הוא לא רוצה להרוג. למה? למה? אתה יוצא למלחמה, אתה עושה דבר שהוא נכון, והוא לגיטימי, למה ויצר? מה? היה מותר לו על פי ההלכה? למרות מצווה. טוב, אז למה? למרות זאת, למרות זאת, זה נותן זכה. זה אחשינו, זה אחי. אומר אהרון, כל הכבוד, אבל גם אם זה אויב, אבל זה בכל זאת אחיך. נכון. לא כתוב אחיו, כתוב אחרים. כן, כתוב אחרים. אבל בראש האחרים מי נמצא? אוקיי, בראש אחרים, אבל יש גם... יש גם אחרים? כן. אז מה, זה אומר שהשאלה קשה או לא קשה? מה אתה אומר? זהו, זה אחרים של אמר. אליפז, האחיינים שלו. זה לא אותו דבר. מה אתה אומר? אבל זה עניין המידות, הוא אומר, הוא פוחד שמו יגרום נזק לבריאה. הוא לא רוצה להגיע למצב הזה. אז נכון. אני אומר, יונתן, זה עניין הבריאה, זה עניין המידות. נכון. כי האדם לא אוהב להרוג. כן, זה פוגע. מכוון לאדם מתוקן, כן. כן. אדם מתוקן לא אוהב להרוג. כן. גם אם הוא צריך. גם אם הוא צריך. גם אם זה מצווה. גם אם זה מצווה. כן, הנה דוד לא בנה את בית המקדש. כי הוא עשה הרבה מלחמות. שפר דמים. ושלמה, כן. אז זה אומר שעד כדי כך. הוא היה צריך לוותר על המלחמות, דוד? לא. ידידיה. לא. הוא לא היה צריך לוותר. לא, אבל יש השלכות, הנה. יש לזה השלכות. זה כמו הסיפור. בן אדם זה נותן לו צער. אתה חושב שזה פגע בו ודוד, זה את המלחמות שהוא עושה? ברור שכן. נגד שאול. לא, יושעו, לא שאול, למה מדברים על המלחמות שהוא עשה נגד אויבי ישראל? אויבים. בוודאי שזה פגע, בגלל זה הוא לא הקים את בית המקדש. מה? בוודאי שזה פגע, בגלל זה הוא לא הקים את בית המקדש. הוא לא הקים. הוא הכין את הקרקע. אבל... ברור שזה פגע, וההוכחה שהוא לא הקים את בית המקדש. ככה היו אומרים אויביו. בסיבה. הוא היה איש מלחמה ובית המקדש היה איש שלום. זה אומר שזה פגע בו או לא פגע בו? העובדה המלחמות שהוא עשה, מה אתה חושב? חכם שמואל, זה כן פגע בו, וזה מה שמנע ממנו לבנות את בית המקדש. כי מה שאמרת זה לא בדיוק, אמרת משהו אחר, אמרת זה לא פגע בו, אבל דוד המלך הוא מהות של מאבק ומלחמה, הבית המקדש זה כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. כן, לכל העולם. זה לא דווקא בגלל שהוא נלחם, אז בגלל שהוא עשה את העניין הזה, אז הוא מנוע מהתוצאה הזאת. לא, יכול להיות שהשם אמר, הרי לכל דבר יש לו זמן, אם אתה מבין שלו, לא קשור. אז הוא אומר, כנראה שעדיין לא הגיע הזמן. זה משהו אחר. אז לפי מה שאתה עכשיו אומר, זה לא פגע בו. זאת אומרת, דוד המלך נשאר דוד המלך עם כל גדלותו וכל חשיבותו וכל מידותיו הטובות, רק אומר לו, הקדוש ברוך הוא, יש לכל דבר, יש זמן. נכון. לא כתוב שהוא עשה מלחמה, כתוב שהוא שפר דמים, אבל אולי זה דמיו של אוריה? אולי. הטענה היחידה שיש כלפי דוד זה אוריה החיתי. אתם יודעים, ככה אומרים חכמים. מכל מה שעשה דוד המלך, יש רק טענה אחת נגדו. אוריה. מה הטענה? שהוא הביא למותו של אוריה החיתי. יש גם טענות לנגד שלמה המלך. ברור, ברור. הרבה נשים. לא, אבל אני אגיד לך מה המיוחד בטענה הזאת. כתוב מפורש. שהדבר היחיד שהקדוש ברוך הוא הקפיד על דוד המלך זה על אוריה החיתי. למה? צריך להבין למה. יש עניין מאוד... אנחנו מבררים פה סוגיה מאוד חשובה. כל עוד דוד המלך משתמש
בחרבו כדי לפגוע באויבי ישראל, קיבלת מהקדוש ברוך הוא סגולה, את הסגולה להיות בעל מלחמה. זה סגולה, זה לא כל אחד יכול, לא כל אחד יכול לעשות מלחמות, רק שתדעו. נראה כזה פשוט, זה לא פשוט בכלל. נכון? אז הוא קיבל את הסגולה הזאת. עכשיו, מה צריך להיות? צריך להיות מדויק. ואני אגיד לכם, מה זה אומר להיות מדויק? זה אומר שכשאתה מקבל כוח, אתה צריך להשתמש בכוח הזה בצורה מדויקת רק לאותה מטרה שעבורה קיבלת את הכוח הזה. אם אתה חורג מזה, בום. הבנתם מה שאני אומר? זאת אומרת, ואגב, הוא קיבל שיעור כזה, אתם יודעים ממי קיבל דוד המלך שיעור כזה? הוא קיבל שיעור כזה מאביגיל. מתי הוא קיבל את השיעור הזה? אם אתם זוכרים אולי העניין הזה בתנך של נבל הקרמלי. אתם זוכרים את הסיפור של נבל הקרמלי? כן. שהוא לא רצה לתת לאכול ולשתות לנערי דוד, שהם שמרו לו על כל הרכוש. כשדוד שמע את הדבר הזה הוא מאוד כעס עליו, הוא אמר, טוב, אני מככה, אני אלמד אותך לקח. אביגיל, אשתו של נבל, שידע מבעלה נבל, הוא לא היה במיוחד אדם חסיד, היא יצאה לקראת דוד ואמרה לו, עצור. למה? כי אתה צריך לשמור על החרב שלך רק כדי להילחם באויבי ישראל. הקדוש ברוך הוא לא נתן לך את הכוח הזה כדי להשתמש בו נגד מישהו מהעם שלך. זה מה שעושה דבר טוב. מה שעושה דבר טוב זה ששוטר לא משתמש בנשק שלו אלא כדי להגן. ואוי ובוי ביום שהשוטר משתמש בנשק שלו בצורה לא טובה, כל העבודה שלו הלכה לאיבוד. הבנתם מה שאני אומר עכשיו? זה צריך להיות מדויק הדבר הזה. זה העניין. אז לכן, עכשיו אולי זה קשור גם ליעקב אבינו. למה זה כל כך קשור ליעקב אבינו? כי השאלה היא מאוד גדולה. למה ויצר לו אם יהרוג הוא את האחרים? מה הבעיה? אתה עושה מלחמה, אבל להורגך שכם להורגו, מותר לך להגן על עצמך, באים להרוג אותך, עשיו באים 400 איש, מה הבעיה? גם לסבא שלו הייתה בעיה כזאת אגב. יכול להיות שמתוכם יש אנשים חיים פשע. אוקיי, כן, יודעת. קודם כל, אני לא חושב שיש אנשים חפים מפשע, כי זה לא בשטח בנוי. עשיו וחייליו באו לקראתו. אבל מה שמפריע לי קצת, הוא כותב שמאי יהרג, ולא כתוב יצר לו שמא יהרוג, אלא אם יהרוג. האם יש חשיבות לאם? כי אולי הוא יצטרך להרוג. כן, אדם יוצא למלחמה, הוא יודע אם הוא יהרג או יהרוג? לא, אבל כל אדם שיוצא למלחמה, הוא לא יודע אם הוא חס ושלום יהרג או שמה יהרוג, הוא לא יודע. אבל יש שינוי, זה לא שמה, זה אם. שמה יהרג. שמה יהרג, ואם יהרג. זה חשש אחד. האם יש משמעות שכתוב שמה? כן. או במקרה אחד, ואם אני מבין, כי אם יהרוג הוא את האחרים, הוא יהרוג. אגב, למה הוא צריך לכתוב והיצר לו אם יהרוג הוא את האחרים? למה הוא? והיצר לו אם יהרוג.
מי יהרוג? אלה שאולי יעקב יגיד אחר כך לעצמו, את אלה לא הייתי צריך להרוג. אגב, הסיפור הזה קרה עם הסבא שלו. מי זה הסבא שלו? אברהם. מתי זה קרה לו? כשהוא יצא למלחמה נגד ארבעת המלכים. בסדר? מיד אחרי המלחמה הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו, מה הוא אומר לו? אל תירא אברהם. שואלים, אומרים לאדם שמנצח אל תירא? הוא ניצח את ארבעת המלכים. מה הוא הלך לעשות? הוא הלך להציל את לוט. נכון או לא? יפה. הוא ניצח? ניצח. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אל תירא. ממה אל תירא? הוא ניצח. הוא יצא מהמלחמה הזאת בניצרון אדיר. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר לו אל תירא? כי אברהם אבינו היה ירא שמה הוא הרג. מה הרג? ברור הרג. הוא יצא למלחמה. הרג אנשים שלא היה צריך להרוג. זה היה החשש של אברהם אבינו. התגלה עליו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, לא, מה אתה דואג? אתה יודע למה אתה דומה? למלך שהיה לו פרדס. בתוך הפרדס גדלו קוצים. בא מישהו, ראה את הפרדס, אבל כל הפרדס היה בלגן אחד גדול, כי גדלו קוצים בפרדס. בא מישהו שאוהב את המלך, אומר, זה לא יפה. איך נראה הפרדס של המלך? זה ממש לא יפה. נכנס, ניקה את הפרדס. פתאום הוא רואה את המלך פחד. אומר לו המלך, ממה אתה מפחד? עשית לי טובה גדולה? ניקידה את הפרדס. מה זה הפרדס? לא, לא. במקרה של אברהם אבינו, מה זה הפרדס? העולם. העולם. שהקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוכו. אז הוא אמר לאברהם אבינו, אני לא יכולתי להתגלות בעולם כזה. למה? כי יש פה רשעים כמו ארבעת המלכים. אחד מהם זה היה נמרוד. אני לא יכולתי להתגלות פה, בזכותך שאתה ניקית את הפרדס, עכשיו אני יכול להתגלות, לכן תודה רבה שעשית את זה. אבל אתה רואה שגם אצל אברהם הייתה דאגה כזאת, וגם אצל יעקב יש דאגה כזאת, יש דאגה כזאת. כן, אהרון. אמרת שהיה נמרוד? כן. מה, זאת אומרת שעשיו היה חלק מהמלחמה? לא, אני מדבר בזמן אברהם. אברהם. אני מדבר על המלחמה שאברהם עשה כדי להציל את לוט. אבל מי הרג עשיו כשהוא מחה את הבכורה? כן. זה עכשיו ככה. אבל... מי שהרג אותו זה חושים בן דם. כן, זה לא עכשיו. אני עכשיו הזכרתי את הסיפור של אברהם עם נמרוד. לא עכשיו זה קשור, רק כדי לתת דוגמה שלא רק שיעקב היה דואג לזה, גם אבותיו דאגו לדבר כזה. משהו לא מסתדר לך? מה לא מסתדר לך? לא, חשבתי שהיום שהוא מכה את הבכורה שלו, מכה את הבכורה, הוא הרג מישהו? וחשבתי שזה היה נמרוד, אבל כנראה שאני טועה. סליחה. לא, אבל אולי יש המלחמה, במלחמה שבין אברהם אבינו לארבעת המלכים, נמרוד היה שם, אבל... נמרוד היה שם, לא אמרתי שאברהם הרג את נמרוד. לא, הוא הרג אותו. אז יכול להיות שאתה צודק. יכול להיות שאתה צודק. אמרתי שאברהם דאג. אמרתי שבמלחמה הזאת היה נמרוד. לא אמרתי שאברהם הרג אותו, אבל הוא דאג, אולי הוא הרג אנשים שלא צריך להרוג. הבנת? אז אני יודע מה שאתה אומר, שעשיו ירה חץ וזה פגע בנמרוד. כן, אז זה לא סותר. הוא לקח את הבגדים. עשיו לקח את הבגדים של נמרוד. זה מה שהוא התכוון. נכון. אני רוצה לומר לו משהו. כן. כתוב פה ויצר לו. כן. אבל היצירה הזאת, עם מי, מי זה שבא להילחם איתו? זה האח שלו. עם 400 איש, כן? עשיו, זה האח של יעקב.
זה מה שיצא לו, זה שהיא חובה שפתאום יהרוג את האח שלו. זה יכול להיות שזה יצר לו. נכון, זה מה שאמרו. אמרו שיעקב דאג, למה יצר לו? אני חושב אהרון אמר את זה. שלמה הוא דאג? כי מולו יעמוד אחיו, ואף אחד לא אוהב להילחם נגד אחיו. גם אם אחיו בא לאיים עליו, כן? גם אם אחיו בא לאיים עליו, יש דבר שנקרא הבא במחתרת. בסדר? הבא במחתרת. מה זה הדין של הבא במחתרת? אדם בבית, בלילה, ישן בשקט. פתאום הוא רואה שגנב מנסה להיכנס לביתו. מותר לו להרוג את הגנב או אסור לו? מותר לו. זה לא כמו שהיום רוצים לפסוק נגד המסכן ההוא שם. מותר לו. הוא לא יודע למה. כי יכול להיות שהגנב, אם אתה תתנגד לו, הוא יהרוג אותך. אז הבא להורגך, יש גם להורגו. אומרים חז"ל בתנאי אחד, שמי שבא נגדו זה לא אביו. או אדם שהוא יכול לחשוב שהוא לא יפגע בו, כי האבא שלו לא יפגע בבנו. אז זה אותו דבר, לגבי אח זה לא פשוט, נכון? ככה אמר אהרון. אומר הרב בעיון, ויירא ויצר, כלל ידוע הוא שהבא להורגך השכם להורגו. הוא מותר לו לאדם המותקף להתגונן, והוא אף מצווה לקום ולהרוג את אויביו המבקשים את רעתו. ואם כן, מדוע חשש יעקב שמה יהרוג אחרים? אז מה הבעיה? יעקב הרי אבינו יודע את ההלכה, נכון? הוא יודע שהבא להורגך השכם להורגו. אז מה הבעיה? נראה שחששו של יעקב היה שמה בין אנשי עשיו ישנם לוחמים שאינם רשעים, אלא הם עבדיו של עשיו, והוכרחו על ידי אדונם להילחם. אומנם גם במקרה כזה אין להם דמים ומותר להרוג אותם. לפי ההלכה, אתה לא צריך לבדוק מי החיילים של האויב. כוונות. תתחיל לבדוק, תגיד לי, אתה שונא את... אתה סתם נמצא פה. אתה לא יכול, במלחמה לא בודקים. אמנם זה נכון, מותר להרוג אותם. אך על הריגה כזאת יצטער כל בעל לב רחום. אנו רואים כאן את גדולתו של יעקב וראייתו הרחבה, ואף הוריש תכונה זו לצאצאיו בכל הדורות. הלא היא ההבנה שכל בני אדם נבראו בצלם אלוקים. נטילת חייהם של אחרים, גם כשהדבר מותר והכרחי, אין בה שמחה, אלא צער רוחני עמוק. ככה אמרה פעם ראש ממשלה גברת גולדה מאיר, שאנחנו כועסים על האויבים שהם מכריחים אותנו להילחם בהם. כמובן, על אף דאגה זו, לא היסס יעקב לעשות את כל המוטל עליו. זה לא מנע ממנו להתכונן למלחמה, אבל להגיד שהוא שמח מאוד ללכת להילחם נגדם ובמיוחד באחיו, לא, הוא לא שמח, אין ברירה, עושים מה שצריך. זה לא אומר שיש פה שמחה, לא זורקים סוכריות. אז הוא בכל זאת עשה מה שצריך. יעקב הכין עצמו לכך שבשעת הצורך הוא ייאלץ להרוג את אויביו, עם כל הצער הכרור בכך, ולא נתן למוסריות מזויפת לשבש את הבנת המציאות. זאת אומרת, בסדר, אני לא שמח, אבל אם צריך, צריך, מה לעשות? אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לעשות את זה. דברים אקטואליים. זה אותו סיפור שהיה, שמספרים במלחמה העולמית הראשונה,
היה מישהו שחייל יהודי שיורה, והוא שומע מצד השני, שמע ישראל. זה אותו דבר, הוא היה ראש. שמע ממש נורא והיום. לא, זה נורא והיום, כי שם החיילים היהודים שהיו בצרפת והחיילים היהודים שהיו בגרמניה, הם אפילו לא נלחמו על מדינתם, הם נלחמו, ההוא נלחם בשביל גרמניה וההוא נלחם בשביל צרפת. נו, אז זה כדאי למות על קדושת המולדת. עצוב מאוד, עצוב מאוד מאוד עצוב. מה קרה לנו בגלות? עצוב מאוד. טוב, פסוק ט' ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. עכשיו, פה מתחילה טקטיקה מלחמתית. איך עושים עניין, איך מנהלים מלחמה. אז אומר, יעקב אומר, אני חייב פה להיות חכם. יכול להיות שאני לא שמח ממלחמה, אבל אם צריך לעשות, אתה צריך לעשות אותה על הצד הטוב ביותר. גם אם אתה לא שמח לעשות מלחמות, אבל כשאתה עושה מלחמות, אתה צריך לעשות את זה בצורה הכי טובה. זה פה... אתה לא יכול להרשות לעצמך להפסיד. כן? עם ישראל לא יכול להרשות לעצמו להפסיד מלחמות. יש עמים שמרשים לעצמם להפסיד מלחמות. יש להם את הלוקסוס הזה. יש עמים שיש להם לוקסוס. הם יכולים להפסיד מלחמות. כמו נפוליאון בווטרלו. תראו ראשונים, למה לא? למה לא? נראה כזה... ג'נטלמן, הוא אומר לאנגלים, אתם יכולים לראות הראשונים, אנחנו יכולים להחשות לעצמנו. טוב, יש כאלה שיש להם לוקסוס כזה, נכון? שהם יכולים להפסיד מלחמות. אבל יש עם אחד בעולם שאין לו את הלוקסוס הזה. למה? כי כשנלחמים נגדו, לא מתכוונים לקחת אותם שבועים. זה יום השואה והגבורה, רבותיי. בואו לא נשכח באיזה יום אנחנו נמצאים היום. אין לנו לוקסוס כזה, שאנחנו יכולים להפסיד מלחמות. טוב, עכשיו רש"י על פסוק ט' בא לתת לנו שיעור בדקדוק. מעניין, שיעור מאוד מעניין בדקדוק. המחנה האחת והיקהו. אתם רואים דיבור המתחיל? כן. מה קשה? מחנה זה זכר. אחת. זכר. נכון. המחנה האחת זה לשון נקבה, ויקהו לשון זכר. אומר רש"י תחליט, מחנה זה לשון זכר או מחנה זה לשון נקבה? גם ממש באותם המילים, מחנה משמש לשון זכר ולשון נקבה. אם תחנה עליי מחנה, תהילים, בזאת אני בוטח. לשון? נקבה. נקבה. המחנה הזה, לשון? זכר. וכן יש, אומר רש"י, מה קרה שפתאום מילה אחת בתורה משמשת גם לשון זכר וגם לשון נקבה. אומר רש"י, זה לא המקרה היחיד. בוא אני אתן לך עוד דוגמאות. וכן יש שאר דברים מלשון משמשים לשון זכר ולשון נקבה. השמש יצא על הארץ. השמש יצא על הארץ. לשון? זכר. זכר. מקצה השמיים מוצאו? מוצאו? זכר. הרי לשון זכר. השמש זכה על המים. לשון נקבה. הרי לשון נקבה. וכן רוח. והנה רוח גדולה באה. לשון נקבה, הרי לשון נקבה, ויגע בארבע פינות הבית, לשון? מה, לא אתם באולפן? ויגע בארבע פינות הבית, לשון? זכר. מה קרה? הרי לשון זכר.
ורוח גדולה וחזק מפרק הרים. גדולה. יפה. ומפרק הרים. לשון זכר. אז באותו פסוק יש לך רוח בלשון נקבה ובלשון זכר. באותו פסוק. הרי לשון זכר ולשון נקבה. וכן אש. ואש יצא מאת השם. לשון נקבה. אש לוהט. לשון זכר. זאת אומרת, אנחנו אומר לנו רש"י, יש לנו רשימה, רשימה מעניינת אגב, של ארבעה דברים, פה מזכיר רש"י, מחנה ושמש ורוח ואש, ארבעה דברים שאנחנו פוגשים אותם בתנ"ך, גם בלשון זכר ולשון נקבה, ולפעמים באותו פסוק גם וגם. זה פלא גדול. זה לא שהתורה לא יודעת מה זה זכר ומה זה נקבה, נכון? היא יודעת, נכון? ברור. אז למה פתאום יש לנו? אז רש"י לא מסביר את זה. אני כבר אומר לכם, רש"י לא מסביר את זה. הוא לא מסביר למה יש לפעמים מילה, אותה מילה, בלשון זכר ולפעמים בלשון נקבה. הוא לא מסביר את זה, הוא רק אומר, אתה מתפלא פה שכתוב המחנה האחת נקבה ועיקהו זכה, אתה מתפלא, נכון? אז אני רוצה להגיד לך, זה לא המקרה היחיד. אני מבין שאתה מתפלא, באמת צריך להתפלא, אבל זה לא המקרה היחיד. אבל למה אנחנו מצאנו, וזה יש עוד דוגמאות, למה מצאנו שפעם זה לשון זכר ולשון נקבה, הרב פה ינסה אחר כך לתת הסבר לדבר הזה. ברור שיש פה דברים עמוקים מאוד, שיש בעולם דברים שלפעמים הם מתגלים בבחינת זכר, ולפעמים הם מתגלים בבחינת נקבה. יש לנו דבר כזה. כשאנחנו אומרים שנים רבות, זה אותו, זה, לא. זה גם זה? גם נקבה וזכר? לא. שנה טובה. זה תמיד לשון נקבה. אין שנה, אין שנה בלשון זכר. אז למה אומרים שנות רבות? לא אומרים שנות. לא, אתה שואל משהו אחר. חכם שמואל, השאלה שלך זה שאלה דקדוקית אחרת. למה הרבים של שנה שהיא לשון תמיד נקבה, זה שנים. זה מה שאתה שואל. אתה שואל משהו אחר. אתה לא אומר ששנה, ברוך ששנה זה תמיד לשון נקבה. שנה טובה, שנים רבות, שנה גשובה, שנה הבאה לשנה הבאה, זה תמיד לשון נקבה. אבל יש עוד דבר פלא בלשון עברית, זה לא דומה למה שרש"י אומר כאן, שלפעמים מילה שהיא זכר, הרבים שלה זה נקבה. רוצים דוגמאות? חלונות. גדולים. חלונות. לשון זכר או לשון נקבה? זכר. זכר. והרבים שלה נקבה. מה? לא למדתם את זה? כן, כן. חלונות גדולים, לא חלונות גדולות. כמובן, מי שלא יודע עברית, אז הוא יגיד חלונות גדולות. אתה רואה כל הזמן אנשים שעושים את הטעות הזאת. זה בעיה. וגם הפוך, יש מילים שהן בלשון נקבה, והרבים בלשון זכר. זה עוד תמיהה בלשון העברית. לדוגמה, מה ש... חכם שמואל אמר, מה הוא אמר? הוא אמר שנים רבות. שנים רבות. מה זה שנים רבות? זה שנים רבות. אמרת שזה לשון נקבה, אז היה צריך להיות שנות רבות. לא, שנים רבות. אבל מה אנחנו אומרים? בלשון של שמיכה, זה בלשון נקבה. שנות חיים, לא שנים, אלא שנות חיים, ויוסיפו לך שנות חיים.
נכון? אז יש באמת משהו מאוד מעניין. שנה זה תמיד לשון נקבה, הרבים של שנה זה שנים, וכשזה בלשון נשמח, זה בלשון נקבה. זה חוזר להיות בלשון נקבה. אבל זה עוד סיפור. זה לא ששנה פעם זה זכר ופעם זה נקבה. שנה זה תמיד בלשון נקבה. פתאום הרבים שנים. מעניין. טוב, אבל רש"י כאן מדבר על המצב שבו אותה מילה יכולה להיות, למשל, דוגמה, עוד דוגמה, דרך. דרך. זה לשון זכר או לשון נקבה? דרך ארוכה. נכון? אז זה לשון נקבה. אבל הגמרא אומרת שמצאנו דרך בלשון זכר. דרכים. מה? דרכים. דרכים, למשל דרכים. הרבים של דרך זה דרכים. זה, אתה אומר דרך ארוכה, אבל הרבים זה בלשון. בקיצור, זה סיפור מעניין. אז קודם כל, בוא נראה מה הוא אומר. נראה שיודקי רפי זה גם לשון נקבה, גם זכר, לא? לך ולך, רואים בה בתפילה. מה שאנחנו רואים שיש התייחסות של לפעמים, כי מודים אנחנו לך. מי זה לך? לך זה לשם. אז פתאום זה מופיע בלשון נקבה, לא יודקי רפקי. השם. שלפעמים מתייחסים אל השם בלשון זכר, ולפעמים מתייחסים אל השם בלשון נקבה, כי מודים אנחנו לה. עכשיו, לא בכל הסידורים, אגב, זה מופיע ככה. לא בכל הנוסחאות זה מופיע ככה. יש נוסחה, אבל זה נכון, שמצאנו גם התייחסו לשון זכר, לשון נקבה. אומר הרב בביאור, המחנה האחת ועיקהו. ישנה כאן תופעה לשונית מעניינת. התורה מתייחסת על המילה מחנה, גם בלשון זכר וגם בלשון נקבה. באותו המשפט ממש, המחנה האחת, לשון נקבה, ואילו ועיקהו, לשון זכר. רש"י מאיר שישנן בלשון הקודש כמה מילים חריגות כאלה, המופיעות פעם בלשון זכר, פעם בלשון נקבה, כגון מחנה, שמש, רוח, אש. וכפי שהוכיח רש"י מן הפסוקים השונים שהביא... הנה רש"י למטה בהערה 4, הוא מביא עוד דוגמאות. הדוגמה למשל חסר, שורה שנייה, וראה גם שמות, את קלה החצר, את עמודיו ואת אדניה. וואו, עמודיו של החצר, אדניה של החצר. וכתב שם רש"י, הרי חצר קרוי כאן לשון זכר ולשון נקבה, וכן דברים הרבה. ככה כתב שם רש"י. ותדע לך שיש תופעה כזאת מאוד נפוצה בתנ״ך, ואל תחשבו שזה במקרה, שום דבר לא במקרה, הכל מאוד מדויק. למה פעם בלשון זכר, לשון נקבה? זה הרבה קשור לתורת הסוד. אגב, אנחנו אגב, אפשר לקבל רגע סינוק? מה קורה לך? תודה רבה. אני לא יודע אם פה הם מדייקים ככה, אבל בתפילות של שבת, בתפילות של שבת מנוחה ושבת שלום. שבת הגדול גם אומרים. שבת הגדול. הנה כתוב כאן בתפילת העמידה של שבת, בעמידה הברכה האמצעית, וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך. ינוחו בה. זה בתפילת ערבית. בוא נלך לתפילת שחרית. וינוחו בו. פתאום וינוחו בו. ככה אנחנו אומרים. הנה וינוחו בו כל ישראל מקדש שמך. אז בערבית אמרנו וינוחו בה. בשחרית אנחנו אומרים וינוחו בו. ובמנחה, יש כאלה שאומרים, וינוחו בם.
זאת אומרת, מה? הפעם בו, פעם ואנחנו, סליחה, פעם בא, אחר כך אנחנו בו, אנחנו בא. אנחנו רואים שאנחנו משנים ולא סתם. יש לזה משמעויות, הלוואי והיינו מבינים את הכל. הלוואי. יש לי שאלה לגבי העניין הזה. נכון, כשרשום סוכים, אז רשום רגל תחת רגל, נכון? אז הרגל זה מה זה, זה מכוון לזכר? לא, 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 לא. לא, זה, יש כלל דקדוקי. שניקוד סגול בסוף פסוק הופך להיות קמץ. לדוגמה, בורא פריה גופן. ככה אומרים אחינו אשכנז? נכון? הגופן, מה? הגופן. כן, ברור. אם זה קמץ, הוא צודק. אם זה כבר זה קמץ, למי להגיד הגופן? להגיד הגופן. ברור, צודק. אבל זו ההוכחה. זה כלל בדקדוק. שאלה גדולה כמובן על הספרדים, למה הם אומרים בורא פרי הגפן? כי השאלה אם סוף ברכה זה נחשב כמו סוף פסוק או לא. אבל זה כלל בדקדוק. כלל בדקדוק שהסגול הופך להיות קמץ. לא, התימנים אומרים ג'ופן. ג'ופן. עם... כלל, התימנים אומרים ג'ופן. זה משהו... הלאה. אולי הם צודקים. אולי הם צודקים. צריך להבדיל בין... עם דגש או בלי דגש. הם צודקים. טוב, בוא נראה את העיון עכשיו. על המחנה האחת. המחנה האחת בעיקרו. רש"י אינו מתייחס לשאלה מדוע מילים אלה, מחנה, שמש, רוח ואש, מופיעות לעתים לשון זכר, לעתים לשון נקרא. הוא לא מדבר על זה. זה לא הסיפור של רש"י כרגע להסביר את זה, כנראה שזה דברים מאוד עמוקים. רש"י אומר רק שתדע, כי אתה אמור להתפלא. אם רש"י לא אומר לנו את זה, אולי לא, אפילו לא כל כך היינו שמים לב לזה. אבל עכשיו אנחנו שמים לב לזה. אולי, עכשיו הרב רוצה, הרב בוצ'קו רוצה להציע פירוש. הוא רוצה להציע פירוש. בסדר? אולי. אפשר לומר שלארבעת עניינים אלה ישנם צדדים של זכר, פעיל ומשפיע, וצדדים של נקבה, מקבל ומושפע. כלומר, בקיצור, יש דברים בעולם שלפעמים הם מופיעים בצורה אקטיבית ולפעמים לא בצורה אקטיבית אלא בצורה של קבלת השפעה. ככה זה עובד. נכון. ולכן זה ישנה אם זה יהיה זכר או נקבה. מחנה הוא הופעה של כוח ועוצמה. מחנה צבאי זה כוח ועוצמה. אך הוא גם תיאור מצב קיים וסטטי. כי הפוך, כשהמחנה לא יוצא למלחמה, אז יכול להיות שצריך דווקא לדאוג למציאות במחנה. אתם יודעים שבתורה יש עזרה מאוד מאוד גדולה. והיה מחנך קדוש. קדוש. למה? למה פתאום התורה מזהירה על קדושת המחנה בישראל? הכוונה מחנה של צבא, כן? כי אם אתה במלחמה, אתה עסוק במלחמה. אז אתה עסוק במצווה. אבל אם אתה יושב במחנה... וכל מי שהיה בצבא יודע שרוב הזמן במחנה לא עושים כלום, אז שמה הדברים יכולים להתבלבל. האדם יכול להגיע לדברים לא טובים שמה. ולכן מיד אומרת התורה, והיה מחנך קדוש. קדוש. תיזהר כי השכינה מתהלכת בתוך המחנה. ולמה שמה דווקא צריכים זהירות מאוד גדולה? למה? כי החיילים יושבים במחנה ומחכים ומחכים ומחכים, בינתיים צריך איכשהו להתעסק, אז לא תמיד מתעסקים בדברים הכי טובים. אז זה יוצא שפה המחנה פתאום הופך להיות דבר שמקבל השפעה, לא דבר שפועל ועושה ונלחם, אלא דבר שאופה, תיזהר, תיזהר, פה יכולים להופיע דברים
לא טובים. כל מי שפעם היה במחנה בצבא יודע שלא תמיד יודעים מה לעשות שם. נפלטה. אולי, אז אם כן, בוא, אז דיברנו על המחנה, נכון? גם שמש, רוח ואש, מצד אחד הם פועלים בעולם. השמש מאוד פועלת, מהירה, מחממת, אותו דבר רוח, משברת ערים, מפוצצת גבעות, נכון? ואותו דבר האש, מצד אחד הם פועלים בעולם. השמש זורחת, הרוח מניעה, האש שורפת ומחלה. אך מצד שני הם נפעלים, ואין להם ישות עצמית. בניגוד למה שחשבו, עובדי עבודה זרה. מה חשבו עובדי עבודה זרה? שהם כוח עצמי. שהם כוח עצמי. ולכן היו משתחווים לשמש. או היו משתחווים לאש, כמו בתקופה של נמרוד. ולכן כשאברהם לא רצה לקבל את התיאוריה הזאת שהאש היא כוח עצמי, אמרו לו, טוב, האש תעניש אותך. היא תעניש אותך. הבנתם למה השליחו אותו לכבשן האש? למה פתאום היא? למה לא זרקו אותו לאריות? למה לא הרגו אותו עם חרב? כי הם אמרו, לא, אתה מכחיש את כוח האש? אז בוא תראה, תתמודד אתה עם האש. אתה תתמודד עם האש. נצליח. ואז זרקו את אברהם אבינו לכבשן האש, ומה התברר? שהאש היא נחמדה מאוד, כי היא מקבלת פקודות. לפעמים היא מקבלת פקודה לסחוף, ולפעמים לא, היא לא מקבלת פקודה כזאת, אז היא לא תסחוף. זהו, והיו דברים... אז לכן האש, יש בה מצד אחד כוח פעיל, ומצד שני כוח מקבל. למה? כי היא מקבלת פקודות, כמו כל כוחות הטבע. הכוחות הטבע, הם מקבלים פקודות, הם פועלים לפי... מי שמפעיל אותם, קצת קשור למה שלמדו בכוזרי. העובדי עבודה זרה לא האמינו ככה. הם האמינו שהכוחות האלה הם כוחות עצמאים, שהם יעשו מה שבא להם. לא, זה כל המלחמה שלנו. יש רק בעל הבית אחד. בעל הבית אחד זה מי שברא את העולם. אך מצד שני הם נפעלים. ואין להם ישות עצמית. זריחת השמש אינה פעולה רצונית. זה לא השמש מחליטה לקום בבוקר, שמה שעון מעורר, והיא אומרת, אני עכשיו צריכה לקום, יש לי עבודה. הקדוש ברוך הוא מזריח את השמש. הרוח נושבת מכוחו של כוח מסוים, המניע את הרוח. איפה ראינו את זה? בספר יונה. מה קרה בספר יונה? יונה עולה על אונייה שמה ביפו, ובום, שערה נוראה. ואז בהתחלה מה קרה? התחילו להתפלל כל אלה שהיו באונייה. למי? לאלילים. אמר להם יונה, חברים, אתם לא מבינים מה קורה פה. מה קרה? זה בכלל לא הרוח. לא? למה לא הרוח? זה הרוח. אתם יודעים, כל האנשים האלה שתמיד הפליגו וכולי, היו להם כל מיני תקסים וכל מיני מנהגים כדי להינצל. הרבה אמונה יש שם. כל האנשים האלה תמיד היו להם תקסים, שוחטים תרנגול פה, שוחטים תרנגול שם, זה ידוע. הם היו עושים הרבה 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 דברים כדי שההפלגה תצליח. אז אמר להם יונה,
קום לך נרדם. מה, מה? אומר, לא, צריך להתפלל על השם. אומר, מה פתאום, זה הרוח. אומר, לא, זה לא הרוח. אתם רוצים שאביא לכם הוכחה? כל פעם שהתחילו להוריד את יונה לקראת הים, פתאום הים נרגע, אין רוח. העלו אותו, בום! הורידו אותו, כולם הסתכלו על זה, היו המומים. הוא החזיר את כולם בתשובה. יונה החזיר את כל האנשים שהיו באונייה, הוא החזיר את כולם בתשובה. אמרו לו, אז מה עושים? אומר, אין לכם רע לזרוק אותי לים. מה? אנחנו לא נזרוק אותך לים, בשום פנים ואופן. אתם יודעים, זה כלל באוניות. חייבים להציל את הזה, כמו בציטניק למשל. אז מה לזרוק מישהו לים? זה, מה, זה האחריות של הקברנית? לדאוג לכל הנושאים, נכון? זה יפה. אמר להם יונה, אין לכם ברירה, כי אני יודע. הוא היה נביא. יונה היה נביא, הרי למה הוא ברח? כי הוא היה נביא. הוא אומר, אין לכם ברירה, לא יעזור לכם כלום, אתם צריכים להשליך אותי לים, לא יעזור לכם כלום. כן, מה שבסוף עשו את זה, אבל מכאב להם מאוד, שהם עשו דבר כזה. אז הוא הרזיר את כל הביטשורה. אז אתם רואים שלפעמים הרוח, היא נפלת, כי הוא הראה להם. יש מישהו שמדליק, מישהו שמחבא, מישהו מדליק, מישהו מחבא. אז אמרו, מה זה? אנחנו לא מכירים את זה, נכון? לא מכירים. דרך ישראל, כולם לומדים להכיר שיש בעל הבית על העולם. ככה זה גם היום. וכן הוא גם בעניין האש המחלה. הצד השווה שבכולם הוא שיש להם כוח ועוצמה כזכר. פועלים, זה דברים מאוד חזקים הדברים האלה. השמש והרוח והאל מאוד מאוד חזק. פועלים כזכר, אך אין הם עניין עצמי, אלא מכשירים המופעלים על ידי דבר אחר. כמו שראינו שהסנאל הוא כאן. יפה, דוגמה לאש שלא מחלה, כל הכבוד יהודה נתן לנו דוגמה של הסנאל, ולכן משה רבנו, מה זה? אש, הסנאל בוער ואיננו, הוא קל. הנה דוגמה של אש. שהיא לא מסורפת. כן, יש גם את הדוגמה של מישאל חנניה ועזריה, שגם הם השליחו אותם לכבשן האש. לא עובד. נכון. אני לא מבין שאומרים, השמש זורחת, זורחת זורחת. כן. למדו ששמש היא גם זכר וגם נקבע. כן, כן, אבל זה לא בזמן שהוא פועל, זה בזמן שהוא מקבל מה שהוא. זה בדיוק כדי להגיד לך, בניגוד לעובדי עבודה זרה, שאל תראה את השמש זורחת ואתה חושב שהיא זורחת מעצמה, אלא היא מקבלת את ההשפעה כדי לזרוח. אה, אוקיי, תודה. ספירה. ספירה עכשיו.